ברור, אני ראיתי אותך או שאני סתם חולם עליך לפעמים? תתקרב, תתקרב ולתן לו משיקה. או שזה האקדח שלי. מה ששאלת מי זה? העיוור. יעטלף. סליחה, אני סתם שחקן טוב. אתה באמת? אבל אתה לא רואה אותו? תראה לי איך אתה נראה רגע. אבי, מה זה? זה דוקו אקטיביזם כזה? זה דוקו אקטיביזם כזה. אי אסור לחבק עכשיו. מותר, מותר. אני רק אני חשד, אני בגדול אני בהסגר, אבל באתי בכל זאת, מקווה שלא תלשים. ערב טוב. פרנקל. טוב, יאללה, זה בכל מיני. שבק לא יעלה עליך. לא, מה? יש לנו בייבי, יש לנו. מה קורה, מאיה? רגע, תרחי בוקי בזה, יאללה, נו. בואי, לא קורה. לא, זה לא קורה. יש לנו גאי. מה אתה אומר, רואי? יאבא! ברור! מעניינים! גם על הכבוד! חייב רשע פה! מאז הקורונה! בדיוק בקורונה! איזה סיכון! איזה זין הרון הזה! שקר! אל תגיד לי, תגיד לי רדסי! גם אני הזמנתי! אני לא! אני לא מצפיין! חשבתי שזה לא רינדר או שלא הספק. היי, נקה אתמול הרינדור באחד בלילה. מה שמה אלה, אני מה אמרת לי שהוא לא יבוא, ברו? הוא אמר לי שהוא לא בא. הוא לא יבוא. הוא אומר לי איפה, הלוואי, כמה... מי יגביר לנו את הווליום בול רסומים ויחליף את... בוא נעשה צילום, יש מצלמה. יאללה, בדיוק. יאללה, אבירם, בוא נעשה השלמות לסרט שלך. עשיתי בפירו. חשבתי על זה, אחרי זה... ברו, עושים להם... איפה הטלפון שלי? גלים שחורים, פלסטין. תגלה לו. לא, למה? אבל למה שלך? אתה לא הייתי עם משקפיים או שבי? לא, עם משקפיים ואני ככה. ומשמונה בערב, בלילה, אני צריך עוד חצי מידה ואני לא... אחי, אני באתי, נכנסתי לפעמים. יש לי, אבל אני ככה. אחי, נכנסתי לפה, איך הוא ידע? ככה ועם הגב. מה עושה עכשיו? אני לא יכול לשכוח אותם, כי אחרי חצי דקה אני אחזור. כן, לא, דמנית. זה משקפיים, זה משהו שאני שוכח רק לרגע. אמרתי לו, אמרתי לו, אם לא היית בא, איפה בתל אביב? אני רוצה לחבק אותך. חוסן. ברקו, אני צריך לצלם לי את גלורי המשך. למה? אתה בא להתחתן וזהו? זה כמו לראות סרט בגרמנית מדובר. Best, I like to sit on down and take a rest. Roll a big doobie, watch the Scooby-Doo and shake the round. I'm getting high most all the time. בואי נלמד סטטיסטיקה צ'כית בשתיים בצהריים. רגע, מה אתה מראה? דפנה עכשיו? תרגיל דפנה, אבירם ואתה בתוכנית ומאיה.
אבי, צא מגלוריה, יאללה, בואי נהיה אילון. גלוריה, זה שמרנו את הטוב לסוף. כל פעם שאומרים לי, רגע, אתה עושה גם וידאו, אני אומר, לא. סטיל זה לחובבנים, שקד. אנחנו עושים גם וידאו. אני עושה וידאו עם מצלמת סטיל, סליחה, רגע לה. שקד. או, נו, מה אתה עושה? איך אני מוצא את הערוץ שלי, ידרו? תרשום ביוטיוב איך אני מוצא את הערוץ שלי. אח שלנו מתחתן. סרט. איזה סרט? דיבר לצפון, אני... עוד פעם אני מחבקת את כולם. אני נותן לי לחבק את יעלי שלא חשוב שאני. היא מוציאה עליי שם רע, יעלי. A couple of days till she was rid of me. She swore that she would be all mine and love me till the end. But when I whispered in